שלום, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לאייקון 2021, כן, רק מראה כמה אני מרוכז. אייקון 2021 עדיין בפורט היברידי, בתקווה שהכנס הבא שלנו כבר יהיה הרבה יותר בסדר. הכנס הבא הוא מאורות 2021, כנס המדע הבדיוני, כנס החורף של האגודה שיהיה בדצמבר בירושלים, שבו כולנו נהיה ממש בסדר. אבל היום אנחנו עדיין במאורות, עדיין באייקון, סליחה שנייה. היום אנחנו עדיין באייקון ואנחנו עם תשובת המושבות, ספרות ספקולטיבית פוסט-קולוניאלית. שמי דרך אגב אהוד מימון, אני חבר ופעיל באגודה למדע בדיוני ופנטזיה, אני עורך את ה-OIE, סופת הסיפורים שהאגודה מוציאה לאור מדי שנה, כבר 13 שנים, חברי האגודה קיבלו לינק אליה היום לדעתי, אולי אפילו כבר אתמול, אפשר להוריד אותה בפורמט הדיגיטלי. אני מרצה בכנסים כבר הרבה מאוד שנים, אני יוצאתי גם בכנסים בחול, בוולדקון, בכנסים אחרים, ואני אחד האורחים של אתר האגודה, אתר האינטרנט של האגודה. מה שאמרתי, אני רוצה לדבר היום קצת על ספרות ספקולטיבית פוסט-קולוניאלית של הרבה מילים גדולות, ולכן אנחנו נתחיל מקצת יישור קו, קצת יישור מושגים. אם יהיו לכם שאלות, מתחת בתחתית המסך יש תיבה שבה תוכלו לכתוב את השאלות, והמפיקה שלנו כאות תוכל להעביר אותם אליי כאשר יהיה זמן בסוף ההרצאה. אבל בואו, כמו שאמרתי, נתחיל קצת מיישור קו, מיישור מושגים על מה אנחנו מדברים. מושג הראשון, מושג היסוד הראשון שעליו אנחנו רוצים, שאותו אנחנו רוצים לברר, זה קולוניאליזם. קולוניאליזם בגדול זה כיבוש והתיישבות בשטחים כבושים על ידי מדינות, על ידי מעצמות בשטחים מרוחקים מהן. המונח שאנחנו משתמשים בו, קולוניאליזם, הוא מונח שבמקור הוא מונח רומי, הוא מתבסס, סליחה, על מונח רומי, על המילה הלטינית קולוניה, שבתחילה המשמעות שלה הייתה מוצב שנולד לשלוט בשטח כבוש, ומאוחר יותר קיבל משמעות קצת יותר, קצת ברחבה של עיר שבה יושבו בעיקר ותיקי צבא בשטחים כבושים. למעלה לשמאל אפשר לראות מפה של קולוניות רומיות באמצע המאה השנייה לספירה, ואתם יכולים לראות שאירופה מלאה בהן. אם המפה הייתה קצת יותר רחבה, אנחנו יכולים לראות גם כמה באזור שלנו של ארץ ישראל. אך כלל היום, כאשר נעשה שימוש בקולוניאליזם, הכוונה היא לקולוניאליזם האירופי, או הקולוניאליזם הקלאסי כפי שהוא מכונה לפעמים. ראשית התופעה הזאת, ראשית התופעה שהקולוניאליזם האירופי, היא במה שמכונה עידן התגליות, הוא מתחיל בשלהי המאה ה-14, כאשר מעצמות אירופיות, כאשר מדינות אירופיות מתחילות לגלות אזורים שעד אז לא היו מוכרים להם, בהתחלה ספרד ופורטוגל, מה שיהיו ספרד ופורטוגל ביום מן הימים, מתחילים להפליג, משתחילת להפליג משם ספינות, מגיעות לאפריקה, לאסיה, מאוחר יותר גם לאמריקות ולאוקיאניה, לאזור של אוסטרליה, ניו זילנד וכן הלאה, כאשר עם הזמן הצטרפו אליהן הולנד ואז בריטניה, שתהפוך להיות אולי המעצמה הקולוניאליסטית המובהקת ביותר, המפורסמת ביותר שמוכרת לנו, וזה יקרה במפנה המאות ה-19 וה-20. סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, התופעה הזאת של קולוניאליזם מגיעה לשיא, מעצמות אירופיות שולטות בחלקים גדולים מאוד של העולם, ובקראת סוף המאה ה-19 גם מי שפעם היו מושבות, במקרה זה ארצות הברית, מתחילות להיכנס למשחק ולהיכנס למשחק של הקולוניאליזם והאימפריאליזם ולכבוש שטחים משל עצמם.
המטרות הן השילוש שנקרא לנו מהפוליטיקה שלנו, לא מזמן כסף, כוח וכבוד, ובנוסף לזה גם דת. הכסף, בחלק מהתקופה הזאת, האידיאולוגיה הכלכלית הברורה, הגלויה של הקולוניאליזם, הייתה שהמושבות בשטחים הכבושים צריכים להיות מחד מקור לחומרי גלם, ומאידך שוק שאליו אפשר לייצא סחורות מומרות שייוצרו במטרופולין, במעצמה. יותר מאוחר בהרצאה אני אדבר על זה טיפה יותר ואדגים את זה. הכוח והכבוד קשורים יותר ליחסים בין המעצמות האירופיות עצמן, כי ככל שלמעצמה יש שולטת בשטחים גדולים יותר מחוץ לגבולותיה, זה סימן לכך שהמעמד שלה והכוח שלה משמעותי יותר באירופה עצמה, חשוב יותר באירופה עצמה. המטרה הדתית בולט בעיקר אצל הספרדים והפורטוגזים בתחילת התהליך, כאשר שם יש מטרות מאוד מפורשות של הפצת הנצרות, וספציפית הפצת הנצרות הקתולית, אבל אנחנו רואים את זה בהחלט גם מאוחר יותר אצל מעצמות אחרות, כאשר מניעים דתיים, מניעים תרבותיים, הם חלק מהמניע של ההתפשטות לאזורים שהם מחוץ לאירופה. משמאל אפשר לראות את אחד הקולוניאליסטים המפורסמים ביותר, ססיל רודס, שכונה הקולוסוס של אפריקה, על שם השטחים שאותם שבהם הוא זכה עבור בריטניה ופיתח עבור בריטניה באפריקה. אני כבר השתמשתי במושגים מושבה ומטרופולין, ורק, אני די בטוח שהם מובנים מתוך ההקשר, אבל בכל זאת, רק כדי שנהיה כולנו על אותו קו בסיס, על אותו, באותה נקודת מוצא, המושבה זה השטח שנמצא בשליטה של המעצמה האירופית, בשליטה של המעצמה הזרה באופן כללי, מחוץ למעצמה הזאת. המטרופולין הוא כינוי למעצמה השולטת עצמה, לעתים מתייחד לעיר הבירה של אותה מעצמה, ובמפה משמאל אפשר לראות דוגמה, אפשר לראות את האימפריה שמעליה השמש לא שוקעת, לעולם לא שוקעת, כפי שכונתה האימפריה הבריטית, מכיוון שבשיאה, כמו שאנחנו רואים אותה כאן, בריטניה שלטה בשטחים שהסתרו על פני כל העולם, ובכל רחבי העולם, איפשהו, מתישהו, זרחה השמש מעל שטח של של האימפריה הבריטית. הפוסט-קולוניאליזם, מונח חדש יותר, אני הולך להגדיר אותו בצורה מאוד מאוד כללית, כמו מונחים אחרים שהשתמשתי בהם כאן, בצורה שתשמש אותנו בהרצאה הזאת, יש לנו הגדרות אחרות, אבל המטרה היא לא להיכנס לערבי הקורה של מהו פוסט-קולוניאליזם. בגדול, פוסט-קולוניאליזם הוא ניתוח ביקורתי של ההשפעות של הקולוניאליזם והאימפריאליזם. בדרך כלל, הניתוח הזה עוסק במושבות או במושבות לשעבר. איך הקולוניאליזם והאימפריאליזם השפיעו על החברה במושבות האלה, על הכלכלה שלהן, על התשתיות, על ההתפתחות, על בינוי המדינה וכן הלאה באזורים האלה. לעתים יש גם עיסוק של ניתוח ביקורתי כזה שעוסק במטרופולינים עצמם, במעצמות עצמם, אבל זה פחות נפוץ. לצרכנו כאן, מה שאני הולך לעשות זה לנסות לראות איך ביקורתיות כזאת, איך ביקורת כזאת משתקפת ביצירות ז'אנר. זה לא מחקר מדעי, מכיוון שמדבר בסופו של דבר, הפוסט-קולוניאליזם שאנחנו רואים שם לא ניתוח מדעי, ניתוח ביקורתי מדעי, מכיוון שבסופו של דבר מדובר ביצירות ספרות, אבל הוא כן פוסט
פוסט-קולוניאליסטי במובן הזה שהוא מביע ביקורת וחוקר את ההשפעות של הקולוניאליזם על אזורים כבושים, על אזורים שהיו מושבות לשעבר. הז'אנר והקולוניאליזם הולכים יד ביד הרבה מאוד זמן. למעשה הם הולכים יד ביד פחות או יותר מאז תחילת הז'אנר, וזה מכיוון שהאתוס הקולוניאליסטי המערבי של אנחנו יוצאים לכבוש אזורים לא נודעים, going where no man has gone before, כפי שאמרו במסע בין כוכבים, הוא אתוס מאוד חזק שמתחבר היטב לאתוס של המדע הבדיוני של חקירה של דברים ואזורים לא ידועים. הדוגמה המובהקת לזה שהבאתי כאן זה הספר של בורוז, The Princess of Mars, יוצא גם בעברית, משיחת מאדים, ששם אנחנו רואים מילולית את הגבר האמריקאי במקרה הזה הלבן שמציל את הנסיכה מידי הזרים הצבעוניים, במקרה הזה החייזרים הצבעוניים, וזה השלב הראשון של העיסוק האירופאי המערבי בקולוניאליזם. בהמשך נתחיל לראות מבט יותר ביקורתי, מבט של הקהל חטא, של הכרה בעוול, של הכרה בעוולות שהקולוניאליזם עשה לאזורים שבהם הוא שלט. אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מובהקת בספר העולם כיער של אורסולה לגווין, בתור דוגמה אחת, והזכרתי קודם את מסע בין כוכבים, No Man's Gone Before, אנחנו רואים את זה גם שם. אנחנו רואים את זה בטקסט של ה-Prime Directive, הציווי הראשוני, שאוסר על התערבות בתרבות של, בגורל של תרבויות פחות מפותחות מהתרבות של הפדרציה, וזו מסקנה ישירה מההשפעה של הקולוניאליזם, כפי שהתחילו להכיר בה באמצע המאה ה-20, על האזורים הכבושים האלה, על האזורים הכבושים לשעבר האלה. ואז אנחנו מגיעים לרבע המאה האחרונה בערך, ה-20-25 שנים האחרונות, שמכונות לעתים עידן הקשת בענן של, של הז'אנר, כאשר אנחנו מתחילים לראות קולות חדשים שנשמעים בז'אנר, קולות שהם לא אירופיים, קולות שהם לא אמריקאים ואנגלים בעיקר, לא אנגלופונים בעיקר, שזה הקולות ששלטו בז'אנר במשך הרבה מאוד זמן. אנחנו רואים את זה בתחומים של מין ומגדר, ואנחנו גם רואים את זה בכך שקולות של תרבויות שונות, תרבויות לא אירופיות, מתחילים למצוא ביטוי בז'אנר, ובקולות האלה אני הולך לעסוק היום, אני הולך לעסוק בכמה יצירות שכולן נכתבו על ידי סופרות וסופרים שהגיעו מתוך תרבויות של מושבות או מושבות לשעבר. אני אעסוק מהן, קראתי את זה מהקל אל הכבד, אני סדרתי אותן מה שקראתי לו מהקל אל הכבד, כלומר אני אתחיל מיצירות שבהן הביקורת הפוסט-קולוניאלית נמצאת יותר ברקע, היא נמצאת בשוליים של הסיפור, היא לא העיסוק המרכזי של הסיפור, היא לא הנקודה המרכזית של הסיפור, ולאט לאט נתקדם ליציאות שבהן הביקורת הפוסט-קולוניאלית הזאת היא בולטת, היא מובהקת, היא מכוונת, והיא מאוד מאוד גלויה. היצירות שאני אעסוק בהן, אני אתחיל מהספר מלחמת הרובוטים, רובופוקליפס, של דניאל אייץ' וילסון. וילסון מגיע ממוצא של ילידי צפון אמריקה. אחר כך אני אעבור ל-The Vanished Birds של סיימון חימנס, שמגיע ממוצא של מרכז אמריקה. נעבור לספר לגון של נדי אוקורפור, שהרקע שלה הוא מניגריה. אחרי זה אני אדבר על הסיפור, על העולם של A Dead Gene in Cairo של פי ג'לי קלארק, שזה שם עת של אדם בשם דקסטר גייבריאל שמוצאו מטרינידד וטובגו, ואני אסיים בנובלה The Fireheart Tiger של עליית דבודאב,
שהיא ממוצא וייטנאמי צרפתי. ובכל אחת מהיצירות האלה אני אנסה להראות איפה מתבטא, איפה מתבטאת הביקורת הפוסט-קולוניאלית על הקולוניאליזם. אז נתחיל ממלחמת הרובוטים של וילסון. אני אגיד כאן שאני אשתדל, ואני חושב שאני אצליח, לדבר בלי ספוילרים. בלי ספוילרים מעבר לדברים הכלליים ביותר לכל היצירות האלה. יוצא הדופן העיקרי הולך להיות הספר הזה. אני מרשה לעצמי ספיילר, לספיילר אותו בצורה קצת יותר גסה, מכיוון שווילסון עצמו עושה את זה. מלחמת הרובוטים מתחיל מהסוף. מתחיל מהסוף, ואז אנחנו מקבלים פלשבקים של איך הגענו אל הסוף הזה. אני אשתדל לא לעשות הרבה ספוילרים מעבר לזה. סיפור של בינה מלאכותית שיוצאת משליטה ומדביקה מכונות ברחבי העולם באיזשהו וירוס שגורם להן להילחם בבני אדם בניסיון להשמיד אותם ולהביא עידן של כדור הארץ טוב יותר, בריא יותר, מתקדם יותר וכל הדברים האחרים, להחליף את הייצור הפגום שנקרא אדם בייצור מתקדם יותר. ברחבי העולם, באופן לא מפתיע, מתחילות התארגנויות של בני אדם שנלחמים במכונות האלה, נלחמים ברובוטים האלה שיצאו משליטה. אחת מההתארגנויות הכי חשובות בצפון אמריקה, אם לא החשובה שבהן, נקראת The Grey Horse Army, שזו הצבא הזה, צבא The Grey Horse Army, הוא ההתארגנות שאליה שייך המספר של הספר הזה. הדבר הזה נמצא ברקע העלילה. הביקורת הפוסט-קולוניאלית בספר הזה נמצאת ברקע העלילה, נמצאת בפרטים קטנים, היא לא מרכזית לעלילה, ומה שאנחנו רואים שם זה אימוץ וניחוס מחדש של נרטיבים. Grey Horse Army נקרא כך על שם העיר Grey Horse באוקלהומה, עיר אמיתית, עיר טקסית חשובה, של אומת אוסייג', שזה אחת האומות של ילידי צפון אמריקה, והיא נקראת כך מכיוון ששם מתחיל להתארגן Grey Horse Army, מתחיל להתארגן הצבא הזה כדי להילחם במכונות. מי שמשתייכים לשבטים של אומת אוסייג' מוצאים שם מפלט, מכיוון שזה מקום שהוא מקום טקסי שאין בו מכונות, אין בו מכונות מודרניות, ולכן שם הם בטוחים יחסית. ובשלב ההתארגנות של הצבא הזה אנחנו מתחילים לראות נרטיבים שמוכרים לכל מי שאי פעם ראו או קראו מערבונים קלאסיים, נרטיבים לגבי ילידי צפון אמריקה, על טקסי הקבלה שלהם, על טקסי הוכחת הגבריות שלהם, טקסי הוכחת הקשיחות שלהם, על יכולת הלחימה, על יכולת הגששות, על היכולת שלהם לשרוד בתנאים מאוד קשים. כל הקלישאות האלה, כל הקלישאות האלה שמוכרות מהמערבונים הגרועים, הפחות גרועים, הקלאסיים שאי פעם נתקלנו בהם, נמצאות שם. אבל מה שווילסון עושה, וכאן אנחנו רואים את הביקורת שלו, כאן אנחנו רואים את הפוסט-קולוניאליזם, מה שווילסון עושה כאשר הוא מתאר לנו את הקלישאות האלה, את התקסים האלה, זה להפוך אותם מקלישאות למשהו הרבה יותר משמעותי, לנחס מחדש את הנרטיבים האלה. כי הוא אומר, בואו אני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. כל מה שראינו עד עכשיו זה מבחוץ, זה המבט הקולוניאליסטי, זה המבט של האירופאים, זה המבט של המתיישבים, של מי שנמצאים מחוץ לתרבות הזאת לגבי התקסים האלה. בואו אני אקח אתכם פנימה, אני אראה לכם את המשמעות האמיתית של התקסים האלה, אני אראה לכם את החשיבות החברתית שלהם, איך הם יוצרים לכידות חברתית, איך הם יוצרים לכידות תרבותית, למה הם בכלל נמצאים שם, למה הם התפתחו, מה אנחנו עושים איתם שאתם לא רואים.
ותוך כדי זה יש פן נוסף של הביקורת שלו, של הפוסט-קולוניאליזם שלו, וזה שהוא מראה לנו את הפתיחות של ה-Grey Horse Army ושל ילידי אמריקה באופן כללי. המספר שלנו, שכבר אמרתי, שהוא שייך ל-Grey Horse Army, הוא לא אחד, הוא לא בא מרקע של ילידי צפון אמריקה. ובכל זאת הוא מתקבל על ידי הצבא הזה, על ידי הצבא הזה של ילידי צפון אמריקה, ולא בגלל שאנחנו לוקחים את כל מי שבא כי אנחנו נואשים, אלא מכיוון שיש מאחורי זה פתיחות אמיתית, יש מאחורי זה גישה מכלילה, שהיא גישה שהיא הפוכה לגישה האירופית כלפי ילידי צפון אמריקה. כי הגישה של האירופאים הייתה גישה של, זאת הארץ שלנו עכשיו, קחו לכם את השמורות שלכם ששם תוכלו להתגורר, אבל זאת הארץ שלנו עכשיו, אין לכם חלק ונחלה בחברה החדשה שלנו, אלא אם כן אתם הופכים להיות חלק מאיתנו. תתנצרו, תלמדו אנגלית, תשכחו את השפות, תשכחו את המסורות שלכם, אז אולי נרשה לכם להיות חלק מהחברה האוטופית הלכאורה החדשה שאנחנו בונים כאן בשטחים שפעם היו שלכם. והגישה של ווילסון היא גישה שונה לגמרי, גישה של פתיחות, של ניגוד למדיניות האירופית הזאת. כל הדברים האלה אבל נמצאים, כמו שאמרתי, נמצאים ברקע, הם לא במרכז העלילה, הם ברורים, אבל צריך לחפש אותם. היצירה הבאה שאני הולך לדבר עליה בספר The Vanished Birds, אנחנו רואים את הביקורת על הקולוניאליזם ועל הנאו-קולוניאליזם בצורה הרבה יותר ברורה. The Vanished Birds של סיימון חימנז, שכמו שאמרתי, הוא מגיע מרקע של מרכז אמריקה. אנחנו רואים שם ביקורת על קולוניאליזם, סליחה, ועל נאו-קולוניאליזם, תכף אני אסביר קצת יותר מה זה נאו-קולוניאליזם, ועדיין זה נמצא ברקע, זה נמצא בסיפור המסגרת, זה לא העלילה העיקרית של הסיפור, העלילה העיקרית של הסיפור, אני עושה עוול לספר הנפלא הזה, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, העלילה העיקרית היא מערכות תחבורה בין כוכביות חדשות וההשפעה שלהן, אבל זה ספר שעוסק באנשים, ספר שעוסק בבני אדם, ביחסים ביניהם, ספר נהדר, באמת מומלץ בחום. ברקע אנחנו רואים, בסיפור המסגרת אנחנו רואים את הביקורת על קולוניאליזם ועל נאו-קולוניאליזם בצורה הרבה יותר מובהקת מכפי שראינו אותו אצל ווילסון, והוא עוסק יותר בתחום הכלכלי-תרבותי. נאו-קולוניאליזם, כמו שכתוב פה, זה אימפריאליזם כלכלי-תרבותי, לא בכוח הנשק. אני אנסה להדגים מה זה אומר. למשל, אני בעל חברה רב-לאומית, חברת נופש רב-לאומית שמקימה מלונות ברחבי העולם, ואני קונה שטח בחוף יפה ובתולי, באי קטן ומקסים, ואני בא לתושבי המקום ואני אומר להם, שלום, אני יודע שאתם משתמשים במפרץ הזה כדי לדוג ושהפרנסה שלכם תלויה בזה. אבל אני הולך להקים פה מלון, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, הפרנסה שלכם לא תיפגע, אמנם לא תוכלו לצאת לדייג, אבל זה בסדר, כי אם אתם תוכלו לבוא לעבוד אצלי במלון, אז אתם תרוויחו כסף והפרנסה שלכם לא תיפגע. אני מודע לזה שזה אומר שחלק מהמבנים החברתיים מאוד יסודיים שלכם, הולכים להיפגע כי העיסוק המרכזי שלכם בדייג הולך קצת לא להיות קיים, אבל זה בסדר כי אתם לא תצטרכו אותם, כי אתם הופכים להיות חלק מהחברה הבינלאומית הגלובלית, אז אפשר לוותר על העקרונו, על המבנים החברתיים המיושנים שלכם. אני יודע שחלק מהחוויות התרבותיות הכי בסיסיות שלכם הולכות להיפגע עכשיו מכיוון שהמבנים החברתיים האלה נעלמים ואתם לא תוכלו לבצע אותן, אבל זה בסדר, אנחנו נוכל לשמר אותן אצלנו, בואו תופיעו איתן
אולם המופעים החדש שיש במלון שלי, ואז כל העולם יוכל לראות את התרבות הצבעונית והמקסימה שלכם. וכן, זה אומר שאתם תצטרכו ללמוד אנגלית, אבל זה בסדר, כי אנגלית היא השפה הבינלאומית, אז אתם לא צריכים כבר את השפה המקומית הילדית שלכם, שהיא מאוד אקזוטית ויפה ומעניינת, אבל באמת שלא צריך אותה עכשיו, כי אתם לא צריכים אותה עכשיו. תחשבו למשל מה קורה כאשר חברת נפט מחליטה שבמקום מסוים, או מגלה מרבצי נפט במקום מסוים, ומה זה עושה לתרבות המקומית. או אפילו כאשר חברת נפט מנסה להעביר צינור נפט נגד, דרך שטחים מקודשים של ילידי צפון אמריקה, מאבק שנערך בימים אלה ונערך כבר כמה שנים טובות בארצות הברית בניסיון למנוע העברת צינורת מזהם נגד שטחים של, שהם חשובים תרבותית לילידי צפון אמריקה. זה הניאו-קולוניאליזם. אז בואו נראה איך הביקורת הזאת מתבטאת בסיפור. אמרתי כבר שהיא מתבטאת בסיפור הרקע, בסיפור המסגרת, ולאו דווקא בסיפור העיקרי, כי אנחנו רואים אותה בעולם שבו הספר מתחיל ונגמר. בהתחלה אנחנו רואים ביקורת על הקולוניאליזם הקלאסי. אם תזכרו, אמרתי בתחילת הדברים שלי שהתיאוריה הכלכלית אומרת שהמושבות צריכות להיות מקור לחומרי גלם ושוק למוצרי נגמרים. אחת הדוגמאות הקלאסיות לזה זה המושבות בצפון אמריקה, כאשר הכותנה שגודלה בצפון אמריקה הובאה בספינות לבריטניה, שם היא נתוותה לחוטים, לבדים, לאריגים, נעשו ממנה בגדים, ואותם מוצרים סופיים, אותם בגדים, אותם אריגים, אותם מוצרים צבועים, מאוחר יותר שווקו שוב בצפון אמריקה. וזה, אפשר לראות את זה בצורה מאוד יפה כאשר המושבות מתקוממות נגד בריטניה, שאחד הדברים הראשונים שהם עושים זה לוותר על קנייה של מוצרים, של בגדים שמיובאים מבריטניה. העולם הזה שחימנס מתאר הוא עולם כזה. מבחינת התפתחות התחבורה אנחנו אפשר לומר פחות או יותר מקבילים לתקופה הזאת של מפרסיות שהיו חוצות את האוקיינוס האטלנטי. העולם הזה הוא עולם שיש בו cash crops, זאת אומרת יבול חקלאי מכניס מזומנים אחד, הוא מגודל על ידי המקומיים, פעם בכמה שנים מגיעה ספינה בין כוכבית, אוספת את היבול הזה, משלמת במזומנים ואז ממריאה לדרכה. הסיום של הספר, אנחנו עכשיו בעולם שאפשר להשוות אותו לעולם שלנו עם מטוסי הסילון מבחינת תרבותית, מינוס הקורונה, כי היום התיירות עדיין לא התאוששה, לא מתקרבת להתאוששות של מה שהיא הייתה לפני שנתיים. והדוגמה שנתתי שם תיירות, כשהתחלתי לדבר על נאו-קולוניאליזם, נתתי אותה מכיוון שזה בדיוק מה שאנחנו רואים בעולם שחימנס מתאר. אנחנו רואים כניסה של תיירים שמגיעים לעולם הזה, אנחנו רואים בנייה בסגנון של סגנון לא מקומי, אנחנו רואים שהמקומיים שבני אדם שחיים בעולם הזה, מתחילים לוותר על הפרנסה המסורתית שלהם, על מקורות הפרנסה המסורתיים שלהם, אנחנו רואים אותם מתחילים לעבוד בכל מיני שירותים עבור התיירים החדשים, אנחנו רואים אותם שוכחים את התפקידים החברתיים הישנים, שוכחים את השפה הישנה וכן הלאה. אז אנחנו רואים ב-The Vanished Birds ביקורת הרבה יותר בולטת, ביקורת פוסט-קולוניאליסטית הרבה יותר ובולטת היא לא המצג הנכון, אבל מפורשת מכפי שראינו אצל ווילסון קודם, אבל עדיין זה נמצא יותר, או לפחות במפורש זה נמצא יותר בסיפור המסגרת, הוא מתעמק
בטקסט עצמו אפשר יהיה למצוא אותה גם במקומות אחרים, אבל זה מאוד מאוד מובהק, מאוד מאוד מובהק שם. ועכשיו אני רוצה להתחיל לעבור ליצירות שבהן הביקורת הפוסט-קולוניאלית יותר מרכזית, היא נמצאת יותר בלב היצירה, בלב ההתרחשויות של היצירה. ואני אתחיל מספר של נדי אוקורפור בשם לגון, נדי אוקורפור שמגיעה מרקע המשפחתי שלה הוא מניגריה, והיא מדברת על ההשפעה של הזרים והחייזרים במקרה הזה, ותכף אני אסביר את זה טיפה יותר במפורט, על המושבות ועל החברה במושבות. לגון הוא סיפור מפגש ראשון, הוא סיפור מפגש של בני אדם עם חייזרים, כאשר ספינה חייזרית נוחתת או נמצאת בלגונה של העיר לגוס, העיר הגדולה ביותר של ניגריה. אני אומר לגוס ואני אמשיך להגיד לגוס ולא לגוס, מכיוון ששמעתי באיזשהו רעיון את אוקורפור נוזפת באנשים ואומרת, זה לא לגוס, לגוס היא מילה שמתבססת על הפורטוגלית, בניגריה קוראים לעיר לגוס, זה השם שלה באנגלית הניגרית, ולכן נמשיך לקרוא לה לגוס ולא לגוס כמו שאנחנו רגילים. ניגריה ולגוס גם אצל קורפור וגם במציאות, מכיוון שהיא מתארת מפגש עם עולם שהוא פחות או יותר בימינו, הן מגוונות להפליא. ורק כדי לסבר את האוזן, בניגריה, על פי אטלס שיצא, אטלס שפות שיצא ב-2014, מדוברות 525 שפות. וגם אם נתחיל להתפלפל ולומר שלמעשה לשפות אלא ניבים ואיך אנחנו מבדילים בין דיאלקט לבין שפה, נוריד את זה בחצי. עדיין אנחנו מדברים על מדינה שבה מדוברות מעל 200 שפות, דבר שמעיד על מגוון תרבותי וחברתי מאוד מאוד גדול. שלושה אנשים נחשפים ישירות להשפעה של הספינה החייזרית שנמצאת בתוך בלגונה של לגוס. הם חוזרים לעיר שכל אחד מהם נכן באיזשהו תכונה חדשה, כוח חדש שלא, שלא היה קודם, וכאשר הם מלווים בעוד ישות אחת, עוד ישות דמויית אדם אחת שהיא למעשה שייכת ל... שהיא למעשה אחד החייזרים. ומה שאנחנו רואים זה אנחנו רואים שהכוחות החדשים האלה, שהנוכחות החדשה הזאת, מביאה לערעור מוחלט של מערכות חברתיות, של מערכות דתיות, שהיו קיימות בלגוס קודם. אחת הדוגמאות הכי מובהקות לזה, זה אפשר לראות באחת הדמויות, שאישה שהיא דוקטור לביולוגיה ימית, היא נשואה, יש לה ילדים, בעלה פחות מסכים ממנה, עובד באיזשהו עבודת צווארון לבן, אבל פחות מסכים ממנה מה שמוביל לנתחים ביניהם, מה שתורם לזה זה העובדה שהוא נוצרי אדוק, שגם הולך והופך להיות יותר אדוק עוד לפני תחילת הספר ואז במהלכו, וזה מוביל בין התפקיד שהוא חושב שצריך להיות לה בבית, בין תפקידי המין והמגדר כפי שהם מבוטאים בחברה השמרנית שהוא שייך אליה, לבין העוצמה החדשה והיכולות החדשות שיש לה, והדרך שבה אותה גיבורה עצמה רואה את התפקיד שלה, את התפקיד שלה בבית ובחברה בכלל. ואנחנו רואים את זה בכל הרבדים של החברה בלגוס ובניגריה בכלל, נושאים של דת, מין ומגדר, חדש מול ישן וכל אלה, כל המערכות האלה מתערערות כאשר ההשפעה של החייזרים מתחילה להיות מוגשת. ולא במקרה, קורפו מתחילה את זה בלגונה של לגוס, כי זה המקום שבו הפורטוגזים נחתו, בו עגנה הספינה הפורטוגזית הראשונה, שהתחילה את ההשפעה האירופית על האזור הזה של ניגריה, ומה שקורפו אומרת זה,
זה מה שקרה כאשר האירופים הגיעו לאפריקה. הם נכנסו ברגל גסה לתוך מערכת חברתית שהם לא הכירו בכלל, שבהרבה מקרים לא עניינה אותם בכלל, והרערו אותה בצורה כזאת שמשפיעה על אפריקה עד היום. אפריקה עד היום משלמת את המחיר של, ובמידה מסוימת העולם כולו משלם את המחיר, של הכניסה האירופית ברגל גסה לאפריקה, שהתחילה במאה ה-16 פחות או יותר. וזאת, וכאן אנחנו רואים שהביקורת הפוסט-קולוניאלית הפכת להיות חלק מאוד מרכזי בסיפור, למעשה הציר שנסור סביב הסיפור, שסביבו נסור הסיפור. ובואו נעבור למשהו קצת יותר אופטימי, כי בקורא פורן, כל זה שהיא כותבת נהדר, יכולה להיות נורא מדקת. פי ג'לי קלארק, אלו דקסטר גייבריאל, שכפי שהזכרתי הוא ממוצאה של טרינדד וטובגו, יכול להיות מדכא לא פחות בחלק מהדברים שלו, אבל בסיפורים האלה הוא הרבה יותר אופטימי והרבה יותר משעשע. A Dead Gin in Cairo זה השם של סיפור שהוא סיפור ראשון בקבוצת יצירות שעוללת נכון לעכשיו סיפור, נובלה וספר, שכולם מתרחשים בקהיר של 1912, שהיא קהיר סטימפנקית, שיש בה גם ג'ינים ושאר יצורים על טבעיים, ובסיפורים האלה גבריאל עוסק, קלארק, סליחה, עוסק בצורה מאוד ברורה, בנושא של יחסי מטרופולין ומושבה, מרכז ופריפריה, ושואל מה היה קורה אם היחסים האלה היו שונים, אם היו הפוכים, אם היינו בוחנים מחדש את העולם, כאשר את הכוח אנחנו שמים במקום אחר. העולם הזה נוצר כאשר קצת לפני תחילת העלילות, מלומד מיסטיקן מוסלמי הצליח לפתוח פורטל לעולם של היצורים האל-טבעיים, וכעת אפשר להשתמש בהם או שמשתמשים בהם, כדי, זה הביא לכך שקהיר והמזרח התיכון בכלל הפכו להיות מרכז של חדשנות, מרכז כוח עולמי, מרכז כלכלי עולמי, מרכז של חדשנות טכנולוגית וחדשנות חברתית. העלילה של, ברקע של הנובלה The Haunting of Tram Car 15, מתרחש משאל עם במצרים, שהיא מדינה חופשית, לגבי מתן זכות בחירה לנשים, מה שיקרה בבריטניה, בעולם שלנו, הרבה יותר מאוחר. וגבריאל אמר בפירוש, רצה לקרוא אותו ולשמוע אותו, אומר את זה, שמשהו עושה בספרים האלה, זה תרגיל שהוא עושה עם התלמידים שלו, כי הוא מרצה להיסטוריה, והוא אומר, בואו ננסה לדמיין עולם שבו לונדון היא השולית. לא המושבות הן השוליות, אלא ספציפית כאן קהיר, היא המרכז העולמי. באירופה היא השוליים של ההתפתחות העולמית, ונראה איך העולם הזה היה נראה, אם יחסי מושבות ומטרופולינים היו משתנים. ונגמור עם הנובלה של עליית בודארד, בודארד Fireheart Tiger, שגם בה הקולוניאליזם והפוסט-קולוניאליזם נמצאים במרכז העלילה, הם חלק מאוד חשוב בעלילה, ומציר שעליו נוסוב הסיפור. ובודארד עוסקת ביחסים של מדינות גדולות מול קטנות, של מדינות חזקות מול חלשות, ובעיצוב של גורל המושבות על ידי המעצמות. אהוד, נתרו לך 5 דקות ויש קצת שאלות מהקהל. אוקיי, נעשה את זה בזריזות כדי שנספיק לענות על שאלות. למעשה דה בודארד כותבת את וייטנאם רק בעולם פנטסטי, עם מוצא וייטנאמי כמו שאמרתי, וייטנאם שלחודה בצוות שמצד אחד יש את סין שיושבת מעליה ורוצה לשלוט בה, ומצד שני יש את צרפת שמבקשת להשתלט עליה כדרך לחדור לדרום מזרח אסיה.
הנסיכה הזאת, הנסיכה שהיא גיבורת הסיפור, הייתה אורחת של מקבילת צרפת בעולם הזה, וזאת דרך מאוד ותיקה ואופיינית לעשות קואופטציה של השלטון, זאת אומרת, לחנך מחדש את השלטון, את הנציגים של השלטון, על פי האידיאולוגיה של המעצמות, שתאפשר אחר כך למעצמות לחדור לאזורים האלה יותר בקלות, ותקל על הכיבוש שלהם. ומה שאנחנו רואים בנובלה הזאת, שתקראו אותה, באמת תקראו אותה, היא נפלאה, סיפור רומנטי נפלא, אנחנו רואים מה קורה למדינה כמו וייטנאם, כאשר היא נמצאת בין הצרפתים עם העוצמה המודרנית שלהם מצד אחד, לבין סין שמאיימת עליה מצד שני. תשובת המושבות, כפי שקראתי לזה, היא בשני דברים. ראשית, בכך שדברים שרואים משם לא רואים מכאן, ואני חושב שהצלחתי להראות בהרצאה הזאת איך כל היצירות האלה מראות את הקולוניאליזם ואת ה... אימפריאליזם, נקודת המבט של הנכבשים, נקודת המבט של מי שהיו פעם מושבות, או מי שנוצנו על ידי האירופאים. והדבר השני זה ייצוג, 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 שהוא סופר חשוב, ותשמעו פעם את עליית בבודב, מדברת על איך זה לקרוא את כנערה, את הז'אנר החביב עליה, מדע בדיוני פנטזיה, ופתאום לגלות בו דמות שנראית כמוה, שיש לה שיער כמו שלה, ופנים כמו שלה, אז אנחנו שוב רואים עד כמה הנושא הזה של ייצוג הוא חשוב, ובמקרה הזה זה ייצוג שעם כל העיסוק המערבי בקולוניאליזם ובעוולות של הקולוניאליזם, הוא נראה שונה לגמרי כאשר אנחנו רואים אותו מנקודת המבט של המושבות לשעבר. אז תודה לכולכם ולכולכם שהקשבתם, ועכשיו אני אנסה לענות על קצת שאלות בכמה דקות שנשארו לנו. אוקיי, okay, מעולה. שאלה ראשונה, איך קראו לספר הראשון עם התמונה של הרובוט שדיברת עליו? אפשר לראות את אותו כאן, מלחמת הרובוטים של דניאל אייץ' ווילסון. מעולה. על איזה עוד ספרים היית ממליץ ספציפית בנושאי פוסט-קולוניאליזם? וואו. אני הולך להמיץ על עוד דברים של, אני צריך לחשוב קצת כדי למצוא דברים נוספים, ואני מבטיח שאם תעלו, יש איזושהי דרך שהם יוכלו לכתוב לי, אני אחשוב על עוד דברים. כרגע אבל אני אגיד שגם נדי אוקורפו, האמת היא, טוב, חיננס לא כתב הרבה, אבל נדי אוקורפו בספרים שלה עוסקת בזה הרבה, טרילוגיית בינטי למשל שלה עוסקת בזה לא מעט, Who Fears Death, Who Fears Death שהוא ספר שעוסק בסודן, הוא ספר נורא קשה רגשית, הוא נורא נורא קשה, בינטי, הטרילוגיה של בינטי, טרילוגיית נובלות של בינטי היא יותר קלה לקריאה, ובודארד ביקום, יש לה יקום שנקרא כסויה, זה נויית X-U-Y-A, מתארת עולם שבו סין והמחיקה, התרבות המקסיקנית, הן התרבויות השולטות בכדור הארץ וגם ביציאה מכדור הארץ. פי ג'לי קלארק, Black God's Drums, אם אני לא טועה, נקראת הנובלה שלו, שיצאה לפני שנתיים או שלוש, The Black God's Drums, שעוסקת הרבה בנושא הזה, כשהוא מתעסק עם נושא שיותר קרוב אליו, של התרבות הקריבית, ספציפית כפי שהיא בארצות הברית, אני לא בטוח אם גם רינג שאוט, שזה הספר החדש שלו, שמתישהו כשיהיו לי תעצומות נפש, אני אקרא אותו כי הוא שייך לפחות, איך נאמר את זה, פחות אופטימיים ומשעשיים שלו,
חפשו אותי, אפשר למצוא אותי בטוויטר, אפשר למצוא אותי, לא בפייסבוק, אני לא שם, אבל אפשר למצוא את המייל שלי בכל מיני מקומות, אם תכתבו לי, אני מבטיח לשלוח עוד כמה המלצות, ואני אשתדל גם לכתוב בבלוג שלי רשימה של המלצות של ספרים ויצירות שעוסקים בפוסט-קולוניאליזם. אוקיי, שאלה באמת קצת על הגבול של הזמן, מה דעתך על הסדרה סנואופיירסר? לא ראיתי ולא קראתי, מודה. אוקיי. משהו שהחמצתי. אוקיי, מישהי שואלת האם כל הספרים האלה מדכאים? האם כולם מה? האם כל הספרים האלה מדכאים? לא. Fireheart Tiger, מלחמת הרובוטים הוא לגמרי אופטימי, Fireheart Tiger הוא סיפור רומנטי מקסים, Dead Jean in Cairo, Haunting of Trancar 15, שניהם מצחיקים, הומוריסטיים, שווים קריאה, גיבורות וגיבורים נפלאים יש לו, The Vanished Birds הוא קשה רגשית, אבל, אוקיי, The Vanished Birds אולי עדיף להימנע, לגון בסופו של דבר כן אופטימי, אבל גם כן מצריך התמודדות רגשית. לכן את הרובוטים הוא הרבה יותר קליל מהבחינה הזאת, מכיוון שהוא מתחיל מהסוף והסוף הוא אופטימי, אז זאת מלחמה, כן, וכל מה שכרוך בכך, אבל עדיין לא, לדעתי לפחות, מדכא הוא לא, ומבחינה רגשית הוא לא כל כך בעייתי. אוקיי, מעולה, תודה רבה. תודה לכל המאזינים והמאזינות, ותודה לצוות ההפקה הנפלא שלנו, תודה לחירות ולנועם, ולכל שאר מי שמתפעל את אייקון, והמשך אייקון שמח. בואו למאורות. תודה רבה, חג אייקון שמח. חג אייקון שמח.